צריך עוד מיקרופון. אני רואה את זה. אני בחור צעיר מאוד, רווק. מצד הרגש אני מאוד רוצה למצוא מישהי ולהתחתן. אבל בשכל יודע, אני יודע שעדיף להיבנות עוד כמה שנים בישיבה לפני החתונה. איך להכריע? כיצד מתמודדים עם הניגוד הזה? זו שאלה מודרנית של ההתנגשות בין השכל והרגש. כי שניהם חשובים. אדם בלי רגש זה לא בן אדם. ואדם בלי שכל זה ודאי לא בן אדם. אבל פעם לאדם לא היה לו לא שכל ולא רגש. אז הבעיה של ההתנגשות נפתרה מעצמה. זה לפני אדם הראשון. 2 מיליון שנה היו יצורים מאוד מוזרים. פירי אדם, פירי לא אדם. לא היה להם לא שכל ולא רגש. אז גם נפתרה הבעיה של ההתנגשות. ולנו יש גם וגם, אז זה גורם התנגשות, כמו כדכתיב בבני עקיבא, מוסיף דעת, מוסיף יוסיף מחוב, אבל כדאי שיהיה לו דעת גם אם יש לו מחוב. אדם הראשון וחווה אימנו, הם נכשלו בזה. השכל אמר, בשם ריבונו של עולם, לא לאכול מעץ הדעת. והרגש אמר, כן, בשם היצר הרע, כן, כי הוא מראה נחמד למראה, וכו' וכו'. אז הייתה מלחמה בין השכל והרגש, ולצערנו הרגש ניצח ולא השכל, ומאז יש לנו בירושה הבעיה הזאת. כמובן לא בגלל אדם וחווה. כשאדם בא לעולם הבא, האדם הראשון מחכה לו ואומר לו, אתה תיענש לא בגלל החטא שלי, אלא בגלל החטא שלך. אם כן, מה עושים כאשר יש התנגשות? אז האדם הוא קרוע. זה לא נעים להיות קרוע. אבל בישר הרב סולובייצ'יק, במאמר אהבת התורה וגאולת נפש הדור, אומר, זה לא בעיה להיות קרוע, קח בחשבון מראש שאתה תהיה קרוע. אתה קרוע בין לימוד תורה ואהבת המצוות ולבין הרגשות שמושכים אותך לכל מיני מקומות, וצריך להיות קרוע. תיאולוגיה של משבר. צריך להיות במשבר. אז אתה במשבר, אז מה יש אם אתה במשבר? הוא מביא דוגמה, עקדת יצחק. מה שם אומר לאברהם אבינו, תדע לך, שאתה צריך להקריב את יצחק. ואז תהיה עצוב מאוד. ולא תתנחם. תיכנס הביתה, ריק, תהיה עצוב מאוד. ולא תקבל בן אחר במקום. ולא תשכח את הבן הזה. ובכל זאת, אני מבקש ממך. זה הפירוש של הרב סולובייצ'יק.
את עקדת יצחק באריכות. כנראה יש אצל הפילוסוף הדני קירקגור ספר שלם על הנושא. ודאי הרב סולובייצ'יק לא לקח משם, אבל גם שם יש ניתוחים דומים. בספר פחד ורעדה. אני חושב שזה התרגום. זה באמת פחד ורעדה השאלה הזאת. אגב, הוא מספר שם, קירקגור, המצאה, האיש אחד, שהיו שואלים כמו כל אחד, מה היית רוצה בחיים? מה היית רוצה? אמר, אני הייתי רוצה להיות עם אברהם אבינו אותם שלושה ימים. הייתי רוצה להיות איתו. אבל כל הפירוש הזה של עקדת יצחק הוא נכון, אבל בסוף הפרשה השם אמר לו, אל תשלח ידך אל הנער, לא צריך. אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. אין סתירה בין אהבת השם ואהבת הבן. אדרבה, אהבת הבן היא סניף של אהבת השם. ואהבת את השם אלוקיך לרעך כמוך. כלומר, זה בפירוש אין של עולת ראייה על עקדת יצחק. כלומר, אנחנו אומרים שאדם לא צריך להיות קרוע. אבל בי שהרב קוק פעם אמר, אני קרוע. אז מישהו עשה בישול ואמר, הוא קרוע כמו צ'רניחובסקי, שאמר אני קרוע. ודאי היה קרוע. היה נשוי עם אישה גויה, נוצרית. אז הוא היה קרוע. אבל כתב הרב ציודה מאמר, הרב קוק היה קרוע בין העולם הבא ובין העולם הבא אחרי העולם הבא. כמו שאדם קרוע בישיבה ללמוד עכשיו תוספות, אורן, לעשות חזרה או להתקדם, ללמוד אמונה או ללמוד הלכה, הוא קרוע. זה קרוע טוב. זה סוג קרוע של הרב קוק. זה, הקרוע הזה, אי אפשר לצאת ממנו. אבל זה קרוע שיש בו עונג. אבל הקרוע, בין השכל והרגש, הוא ניתן לפתרון. הכיצד? בסוף כרך א' של אורות הקודש, יש הרבה בירורים על השכל והרגש. והוא משתמש שם במשל. השכל דומה לשמש, הרגש לירח. וירח קטרג. אמר לקדוש ברוך הוא, אי אפשר שני מלאכים בכתר אחד. השכל והרגש הם לא דומים. הם לא מנתחים אותו דבר, הם לא מגיעים לאותו מקום, הם מושכים בכיוונים אחרים. אי אפשר שני מלאכים בכתר אחד. אמר הקדוש ברוך הוא, מעתי את עצמך. אמר הירח, בגלל שאמרתי דבר נכון, אני צריך למעט את עצמי. אמר הקדוש ברוך הוא, את צודקת, הביאו עליי קורבן, ראש חודש, וגם אתן לך כוכבים. כלומר, יש תחומים, כלומר, שני דברים. א', המלך זה השכל, ולא הרגש. ב', יש תחומים, זה קובלנה של הרגש, שהרגש
הוא יותר טוב מהשכל. הוא יודע לפתור בעיות שהשכל לא יכול לפתור. לכן יש לו תרונה. ובצדק. אם כן, השכל הוא המלך, והרגש צריך לשמוע למלך. כמו השמש והירח. שהירח אין לו אור עצמי, אלא כל האור שלו מהשמש. זה הפתרון. כלומר, לא שייך לדכא את הרגש, וגם לא את השכל. האם אפשר לשנות את השכל? כן. אפשר לשנות את הרגש? כן. איך משנים את השכל? לומדים תורה. חשבתי ככה. אחרי שלמדתי גמרא, אני חושב אחרת. השתכנעתי. אחרי שהתוספות הקשה קושיה, השתכנעתי. אפשר לשנות את השכל. האם אפשר לשנות את הרגש? כן. איך? תפילה. בהתחלה לא התרגשתי מהשיבה שופטינו כבראשונה. התפללתי, אני מתרגש. השיבה שופטינו. אני מתרגש, אתה אחרון אין אדם דעת. וכן הלאה. היו דברים שהתרגשתי, עכשיו אני לא מתרגש. יש דברים שלא התרגשתי, עכשיו אני כן מתרגש. אפשר לשנות את הרגש, אפשר לשנות את השכל. אז יש לי שני פתרונות. או לשנות את השכל, או לשנות את הרגש. כבר יש לי עודף פתרונות. כן. אבל אתה משנה את השכל לאור התורה. אי אפשר סתם לשנות את השכל. לא, אי אפשר סתם. זה נקרא כשעורף. העורף שלו קשה. הוא לא רוצה לשנות. ואיך משנים את הרגש? על פי מה שכתוב בסידור. ולפני שהסידור, הסידור בראש. במילים אחרות, מה שכתוב בסידור מתאים לתורה, הוא לא נגד התורה. זה תורה מתורגמת לרגש. אפשר לתרגם תפילות ללימוד, אפשר לתרגם לימוד לתפילות, כמו שאומר רבי נחמן. שאפשר לעשות מתורות תפילות, מתפילות תורות. התפילה זה שכל מתורגם לרגש. שבת דף יוד, היו חכמים, אחד אמר, נו, תפילה, למדו, תפילה. לא, באמצע לימוד תפילה. מסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. אם אתה לא לומד תורה, אתה עלול להתפלל, כלומר רגשות מתועבים. כלומר אחד במועד קטן, אהב אישה. אבל היא אהבה מישהו אחר. להתחתן עם מישהו אחר. אז הוא יתפלל שהוא ימות, או שהיא תמות, או שאני אמות. אמר לו רבו, יירגע. ככה לא מתפללים. לאו אורח ערה. לא התפלל כך. יש לו רגשות מתואבים. צריך לסדר את הרגשות על פי השכל. הירח על פי השמש. כשהירח לא מסודר על פי השמש, אז אין ירח. הירח קצת מסודר, חצי ירח, לגמרי מסודר, ירח מלא. צריך לסדר את הרגש על פי השכל. יש בתורה
הרבה מצוות רגש. ואהבת לרעך כמוך. אבל אני לא אוהב אותו. אז מה אני אעשה? אתה תחשוב מחשבות, ובעקבות המחשבות האלה, בסוף תאהב אותו. אל תזנה את אחיך, מנצלנות. מה לעשות? תחשוב מחשבות שבעקבותיהם אתה לא תשנא. ושמחת בחגיך. אני לא שמח בחגי. משעמם. הכל אסור. אז אתה תחשוב מחשבות שבעקבותיהם תשמח. פעם ישב פה בראש השולחן הרב סולובייצ'יק, בא אברך, שאל אותו, אני כבר לא אוהב את אשתי. אמר לו הרב סולובייצ'יק, זה לא טיעון, לעבר נושא. הוא צודק, זה לא טיעון. אבל הוא לא אוהב אותה. תחשוב מחשבות שבעקבותיהם תאהב אותה. זה הכל. אני לא אמרתי זה ביום אחד. עוד מחשבות, עוד מחשבות. תשובת הרב קוק בסוף משפט כהן, להתחתן עם אישה זה מצווה. להתחתן עם אישה שאתה אוהב, הידור מצווה. תלמיד ישיבה ודאי צריך להדר. לא לעשות סתם, לשאת ידי חובה. הידור מצווה. אבל אם הוא לא אוהב אותה, השכל יחשוב מחשבות שבעקבותיהם הוא יאהב אותה. מעשה בתלמיד שניגש לרב ציודה אמר, אני רוצה להתחתן, אני מתחתן על פי השכל או על פי הרגש? אמר לו, על פי השכל. רגש יש גם לבהמות. התלמיד הזה נמצא פה? נמצא פה. זה שלוש, הוא אמר שתיים. טוב, אז זה לא. ריבית. טוב, הקיצור, אבל בכל זאת זה רגש. השכל, הוא ילמד את הרגש. זה הרב ציוד אמר בשלוש מילים. רומנטיקה אחרי הנישואים. אחרי הנישואים, אתה תחשוב מחשבות שכתוצאה מהם אתה תתרגש על אשתך. ואז אין סתירה בין שכל לרגש. איש ואישה, אצל איש, השכל גובר על השכל, על הרגש. זה לא טוב. זאת אומרת, השכל קצת מדכא את הרגש. אצל אישה, הרגש מדכא את השכל. האיש צולע על השכל, האישה צולעת על הרגש, כמו רגל יותר ארוכה. זה לא אומר שיש לך יותר שכל מאשתך. יש לך שכל 10, רגש 8. ולאשתך יש שכל 100, רגש 120. זה בישיבה הזאת. ישיבות אחרות יש להשתכה שכל 1,000 ורגש 1,500. אבל פה בכל זאת אנחנו מבינים קצת. הקיצור, אז מה אתה מציע? להתחתן. זה לא טוב להיות צולע על הרגש או צולע על השכל. ריבונו של עולם סידר, שלושה מנהיגים, אהרון, מרים ומשה, אהרון, משה, מרים ואהרון, משה, אהרון ומרים, משה ואהרון גברים, מרים נשים. משה ואהרון לימדו שכל, מרים לימדה את הנשים רגש. אבל הרגש
שנובע מן השכל. איפה זה כתוב? אין היה שבת סוף כרך א' לגבי באר מרים. מי שרוצה לראות באר מרים, כך וכך וכך. כלומר, צריך לסדר את הרגש על פי השכל. לא לשבור את הרגש, אלא לאט לאט, עוד מחשבות, עוד מחשבות, עד שהרגש שלם. אחד, הוא רוצה להתחתן. הרגש אומר לו, תתחתן. אני לבד, אני בודד, אני רוצה אישה. נכון. והשכל אומר לו, אתה לא מוכן. אז השכל ידבר עם הרגש, עד שבסוף הרגש יגיד, נכון, נכון, אני מסכים. כי אמנם יש מצווה להתחתן, אבל יש מצווה להישאר נשוי. זה חקירה, חקירה. האם מצווה להתחתן, או מצווה להיות מחותן? תשובה גם וגם, אבל מצווה להיות נשוי באושר. אז מה זה מועיל? להתחתן ואחר כך לריב. אז לאט לאט, השכל ידבר עם הרגש, והרגש יסכים. ייקח חודש, שבועיים, שנה, בסוף הרגש יסכים. יש הרבה מצוות רגש. לא תחמוד, אבל אני חומד. יש אור חוצה יפה וליין. תחשוב מחשבות, ולא תחמוד. את החולצה. איזה מחשבות? ספרי מוסר, מלא מחשבות. אז שבסוף, הרגש הוא כמו השכל. מסתדר איתו. ואדם הוא לא קרוע. אבל בשביל צריך להיות קרוע. יהיה קרוע. ולא יעשה עבירות. או שטויות. אבל האידאל זה לא להיות קרוע. לסדר את השכל, את הרגש, על פי השכל. השכל הוא, הוא שמש, הרגש הוא ירח. נכון, אנחנו לומדים מלאך האידאות. אידאה אלוקית, אידאה לאומית. ומה עושים אם יש סתירה? אנחנו אוהבים שאלות כאלה. אם יש סתירה בין התורה ובין המדינה, בלה בלה בלה. אין סתירה. המדינה זה השמש, התורה זה השמש, המדינה זה הירח. שכל אלוקי ורגש לאומי, נכון? ככה כתוב שם במהלך הידיעות. שכל אלוקי, רגש לאומי, הרגש הלאומי יונק מן השכל האלוקי ואין סתירה ביניהם. אין סתירה, איזה עליות, ירידות, משברים, אבל זה לא אמור להיות סתירה. צריך, אין סתירה בין המדינה והתורה, צריך לסדר את המדינה על פי התורה. איך עושים את זה? לוקח זמן, לא התייאשנו, וכולו. כן. מה מועיל הרגש? הרגש מועיל לחיות את הדבר. רגש זה חיים. השכל הוא יבש. הרגש הוא חם, הוא חודר לחיים. הרגש מסביר את השכל לחיים. השכל מדבר אל החיים, החיים אומרים לשכל, אתה מדבר סינית. יש לך מתורגמן? כן. הרגש, אני מתרגם. הרגש זה שכל מתורגם בחיים. אז אתה חי את הדבר. ובוודאי שיש רגשות, אסורים. בחורה טלפנת, כן. אני מאוהבת במישהו, הוא מזל טוב.
אז תתחתנו. וגם הוא מואבי, משהו מעולה. כן, אבל הוא נשוי. תגידי, את מטורף? איפה הגרלת אותו? בשירות לאומי. בת כמה? 19. בן כמה הוא? 40. הוא נשוי עם ילדים. אבל זה לא מציאותי. אבל אנחנו כל כך אוהבים. כל כך מתאימים. אמרתי, את מטורפת על כל הראש. מחר את עוזבת את השירות הלאומי הזה. עזבה את השירות הלאומי, בכתה שנה, אחרי שנתיים התחתנה, ויש לה ילדים, כמו כל הסיפורים. פעם היה אברך, אמר על הרב מלי, היה רם פה, אני לומד אצל אברך אחר בבית. ובאותה הזדמנות אני מדבר עם אשתו. ויש לי שפה עם אשתו, היא עוזרת לי. וגם הוא, יש לו שפה עם אשתי. אמר לו הרב מלי, מחר אתה עוזב את הישיבה, ואתה עובר לעיר אחרת. הציל אותו ממוות. מטורף, התלמיד הזה. גם השני מטורף. למה הוא זרק אחד ולא השני? אני לא יודע, אני גם לא יודע מי זה. לשון הרע, הוא לא סיפר. סיפר לי אחרי הרבה זמן, כדי שלא יזהה וזה. אז יש רגש, צריך לחסום אותו במקום. מה זה את יודעת, היא מאוהבת באיש נשוי? מקרים את הרגש הזה, מרסקים אותו לחתיכות. אבל זה משבר, בסדר. לאט לאט ניתן לו שיעורים. כמו שמרים ידעה כל מה שמשה רבינו אומר, והייתה מתרגמת את זה במילים של רגש לנשת. אז לכן, התלמיד הנחמד שרוצה להתחתן, ברוך השם, כמו שאחד אומר לי, הבן שלי צעיר, והוא מאוהב בבחורה. אמרתי לו, יצאת בזול? מקווה שלא הבנתם את הרמז. אז צריך לדבר עם הרגש, בשכל, ולהסביר לרגש שיחכה, ובינתיים יתרגש מדברים אחרים, ויתרגש שהוא מתכונן לדבר הזה וכן הלאה. כל אחד ימצא, כן. לא דיברת, אם יש דחייה, זה מסובך. אבל, לא על זה דיברנו. דיברנו שאין לו אהבה רומנטית. פן יראה בה ותתגנה. בסדר. זה כבר שלילה, יש תמיד הבדל. בין שלילה וחוסר חיוב. אף על פי שתיאורטית, זה לא סיבה. אז היא לא יפה. אז מה אם היא לא יפה? אז מה? שטויות. שטויות. אסתר לא הייתה יפה. היא הייתה ירקרוקת, שזה לא צבע נשי. נשים אוהבות לשים מלא אדום וירוק ושחור. אז איך כולם אהבו אותה? חז"ל אומרים. ומדי אוהב מדית, וכושי כושית, ובבלי בבלית. איך כולם אהבו אותה? והיא לא ביקשה דבר. כל אנשים התמרחו שנה שלמה בפחיות צבע, והיא שום דבר. רוח הקודש היה לה. וזה הקסים את כולם. וגם כשבא אל פרעה, אל המן, היא לא אכלה שלושה ימים. אל אחשוורוש, שלושה ימים. על פי רוב, כשלא אוכלים שלושה ימים, יש פרצוף צנע. ובכל זאת.
יום אחד המצאתי סיפור. בגלל שהשטחניות הן על סף התאבדות. וזה חבל. למה? כי הבחור הוא רוצה בחורה יפה, רזה, גבוהה, בלונדינית, עיניים כחולות. והיא לא מבינה את זה. אז כתבתי סיפור. מעשה בבחור שהיה במצוקה, כתב באינטרנט, מישהו יכול לעזור לי לפתור את הבעיה הזאת? מישהו ענה לו ככה, משרד זה, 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 פתר את הבעיה. כל פעם שהיה לו בעיה, כותב באינטרנט, אותו בן אדם היה עוזר לו, תורח, אני אדבר בשבילך, וזה וזה. איך קוראים לך? מה אכפת לך איך קוראים? תמיד היה עוזר לו. והוא אמר, אני צריך כסף, מישהו יכול להלוות? ילווה לו כסף. אני אלא לחזור, להחזיר, אל תחזיר. הבן אדם הזה מסר נפשו לעזור לו. לאט לאט התאהב בו. איך קוראים לך? מה אכפת לך? אני עוזר לך. אבל איך קוראים לך? ענה לו, זה לא לך, זה לך. אז הוא התאהב בה. והיא תמיד עזרה לו, התאהב בה. כל כך רצה להתחתן איתה. אמר, את רוצה להתחתן איתי? אמרה לו, עזוב, עזוב, עזוב. אבל אני החלטתי, התאהב, כל כך עזרה לו. אמר, איך קוראים לך? ככה, טוב. בסוף הוא אמר לה, תשלחי לי תמונה שלך. היא אמרה, לא כדאי לך. למה? לא כדאי לך. לחץ, לחץ, שלחה לו תמונה. כל הפנים מעוותות מתאונת דרכים. הוא עבר משבר נורא, אבל אהבתי אותה, עכשיו כבר לא. אבל מה זה משנה? אני אהבתי אותה כי היא עזרה לי, אבל זירו איזה פנים. הוא נהרס נפשית שנה שלמה. אחרי שנה אמר, אני מתחתן איתה. זהו. הזמין אותה הביתה, ההורים שלו כמעט הרגו אותו. לחם נגדם. והתחתן, ותחת החופה אמרה, יש לי מתנה בשבילך. תמונה שלי לפני התאונה, איך הייתי יפה. סוף הסיפור. אנשים אמרו לי, זה משל למה? זה לא משל. זה כפשוטו. לא, אולי זה משל לתורה? לא, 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 לא. זה כפשוטו. כדי להרגיל את האנשים. אז אתה רואה, הבחורה שבסיפור, הבחור שבסיפור, הוא לא נעצר בגלל זה. יש אצל הגויים סיפור, היפה והחיה, the beauty and the beast, שהבחורה מתאהבת בבחור שנהפך לחיה על ידי מכשפה. אבל יש לו לב טוב. והוא מוסר נפשו בשבילה, בסוף היא מתחתנת, ואז יש נס, והכסף נעלם, והוא חוזר להיות נסיך, נסיך. אבל בסיפור שלי אין נס. כל הסיפורים שלי, כל סיפורי הילדים, אין אף נס. לא מדבר סיפורי יציאת מצרים, אבל הסיפורים האחרים, אין ניסים. אי אפשר לרמות ילדים שבעיות נפחות, נפטרות ניסים כמו הארי פוטר וזה וזה. אז זה ניסים. ובכל זאת, הנה. לכן, אבל אנחנו לא במדרגה של היפה של הסיפור שלא הייתה ולא נבראה, או של הסיפור שכתבתי. בסדר, אז לא נכביד יותר מדי. שאם הוא חש דחייה, אי אפשר. אבל מעבר לזה, לא אפשר לעצב את הרגל. ובסוף, יש אהבה רומנטית, וכן שאר רגשות. כמו השמש והירח. עד כאן הבעיה החדשה שהתחילה עם אדם הראשון.
ורגע, כל מה שאני אומר פה הוא לא ידע? ודאי הוא ידע. אבל לי יש מעלה על אדם הראשון. פי וזה, בלגי ו... לא. הוא לא קיבל תורה. ואנחנו קיבלנו תורה. ולכן באחרית הימים נגיע למדרגה של אדם הראשון ולמדרגה מעל אדם הראשון. זיהרה אילאה שאחר תחיית המתים, כי קיבלנו תורה. עד כאן.